מה העניינים? אני יודעת שחלק מהדברים פה מסתכלים עליי, רואים אישה יפה, חתיכה וחשובה, ושואלים את עצמם מה הסטטוס שלי, אז אני מצטערת לאכזב אתכם. אני נשואה, פלוס 2 בנים. אני לא מקנא. בגיל ההתבגרות. זה אומר שאני חיה בבית עם 3 גברים, והמצב צבירה הקבוע בבית הוא כזה. אמא, אני רעב! מה יש לאכול? מתי אוכלים? אני רעב, יש אוכל, אני צריך חלבון. למה המקרר ריק? אני רעב. וכל היום הם עושים לי בלגן בבית. שעה אחרי שיש אצלנו מנקה, הבית נראה כמו נמל תעופת צנע אחרי הפגזות של צה"ל. וכל הזמן בבית יש אווירה כזאת של הורמונים ואוננות. אני כל היום מנקה אחריהם, אני מרגישה כמו מנקה בבית מלון מפוקפק. באמת, אבל לא, כפרה עליהם, אני אוהבת אותם, באמת, אני אוהבת אותם. לא כשהם רעבים, כן? גם לא כשהם עושים לי בלגן. לא כשהם בבית, האמת. לא מזמן הבן הצעיר שלי היה מבואס עליי, אמר, אמא, אני עוזב את הבית. עשיתי את מה שכל אמא חמה, טובה ואוהבת עושה. עזרתי לו לארוז מזוודה. אבל באמת, לחיות בבית עם גברים זה לחיות בבית שיש בו ריח כזה של זיעה, גרביים ופלוצים. הגברים של חייל בטוחים שהמעיים שלהם והתחת שלהם זה כלי נגינה, וכל היום הם צריכים לתת קונצרטו ולהרביץ אותם. והם גם נותנים מחמאות אחד לשני. בוא'נה, זה היה טוב שלך, אחי. איזה ריח, היית מפגיץ את החוטים. יום אחד הייתי איתם בבית, כרגיל ניביתי אחריהם. קופפתי רגע מתחת לשפה להוציא משהו, ויצא לי פתאום פוק קטן. 3 זוגות עיניים מסתכלים עליי בעמומים, כאילו כרגע דרכתי על איזה חתול קטן. מה זה היה? אמא, את מפליצה? רבותיי, אנחנו בשנת 2025, ומה שמותר לגברים עדיין לא מותר לנשים, שוויון אין. אני רוצה לשתף אתכם באיזושהי תיאוריה שיש לי לגבי העתיד של תינוק. ברגע שתינוק נולד אפשר לחזות מהי העתיד שלו ואיזה אדם הוא יהפוך להיות, רק לפי מה שקרה לו בזמן הלידה. קחו לדוגמה את הבן הבכור שלי. הוא נולד בניתוח קיסרי. באו, פתחו לי את הבטן, קרעו אותי והוציאו את הנסיך, שחס וחלילה לא יתאמץ. הוציאו את הנסיך ועוד בוכה. מה אתה בוכה? אותי קראו ואתה בוכה? ככה הוא גדל להיות שייח סעודי, חס וחלילה שהוא לא יתאמץ. ובסוף גם יש לו תלונות. יש לי חברה, ילדת הבן של התינוק, 2 דקות הוא היה בחוץ. הוא הפך באמת להיות ילד שכל דבר הוא עושה נורא מהר. שמעתי שגם בתור גבר שהוא גדל, הוא כל הזמן מהר. אפשר להגיד שהוא גם לא כל כך ידע לאחר כשהיה צריך. 2 דקות היה מסיים. היה לי עוד איזה חברה שילדה את התינוק שלה בזמן הלידה. היה איזה בעיה והיו צריכים להוציא אותו עם פומפה. גדל, הפך להיות אינסטלטור. חברה אחרת, ילדת התינוק שלה בלידת הגוז. גדל, הפך להיות הומו. בקיצור, מה אני רוצה להגיד לכם? זה לא פשוט לחיות בבית. כל היום אני מנקה אחריהם, מקפלת כביסה, תחתונים. בכלל, גברים. מה הסיפור שלכם עם תחתונים? אתם מנהיגים את המדינה, מנהיגים את הצבא, בוחרים סטארט-אפים, אבל תחתונים אתם לא יודעים לבחור. בעלי יש תחתונים שמלוות אותו יותר מאשר אני ליוויתי אותו. אותם תחתונים מהבר מצווה, לצבא, לחתונה, להולדת הבן הראשון, רק חסר שהיה שם אותם בכתובה ובהסכם המון. ועם הזמן התחתונים מתחילים להיות כאלה מרופטים, מתחיל להיות חורים, ואז הוא מסתובב בבית שהביצה שלו יוצאת החוצה. ומה הוא אומר לי? זה טוב, זה לעברור, משב רוח קל. לא אדוני, במקרה שלך זה כבר רוח פרצים, באמת. וכל היום אני מקפלת כביסה, והחלק שאני הכי שונאת בלקפל כביסה זה לשים את הזוגות גרביים ולחפש להם בן זוג. איך לא חשבו על איזשהו משהו כזה, להמציא למשל טינדר לגרביים. גרב ספורט חמודה, אלגנטית וחייכנית, מחפשת בן זוג להליכה משותפת. בכלל היום לעשות כביסה זה לא כמו פעם.
פעם הייתי מכבסת, תולה, נגמר. היום הכביסה נעשתה עדינה כזאת, לכבס רק 30 מעלות עם היד, אסור לפחות, אסור לאיים עליה, אסור לתלות אותה, נעשתה מפונקת. קיצור, אני הודעתי לבעלי ולילדים שאני עושה שביתה ואני יותר לא עושה כלים ולא עושה כביסה. מה שעכשיו, יש לי לעשות עוד 2 מכונות, אז יאללה להתראות, ואני מזמינה לפה את עוזי אשל.